אז מה קורה אנשים? מצטער על מה שאתם רואים, מצטער שחטפתם מבולה, אני הולך לעשות לכם גיימפליי ברקע ולקוות שפאקינג לא תמותו, אבל טוב, אם חטפתם מבולה ואיידס זה כנראה בגלל הסרטון הזה. אוקיי, אז פאקינג הטלפון שלי השתגע ואני כזה נוב, אז אני עושה את הפאקינג כל הערוץ שלי על הפאקינג טלפון. למה? כי אין לי חיים. כי אז אני הולך לפאקינג לנסות לעשות גיימפליי עם הטלפון החרא שלי וחצי שקל. אלוהים ישמור. וכן, אתם כנראה תחטפו איבולה ואיידס ממה שאני הולך פאקינג להגיד עכשיו. יש לי ערוץ חדש. כן, יש לי פאקינג ערוץ חדש. ערוץ חרא, ערוץ עם תוכן שאתם תמותו ממנו, לא יודע, סרטן, איידס, הכל מה שבא לכם. כל מחלה אפשרית. ותצפו לי בסרטונים, אתם תמותו כנראה, ולא נורא, תעשו לי סאב לפני שאתם מתים. עכשיו תלכו, תעשו לי לייק, אם לא, ריפר יבוא אליכם ויהרוג אתכם. אני לא צוחק, זה מה שהוא עשה לי, אין לי נשמה יותר. קצר לי את הנשמה, זהו, אני אמות. טוב, אז לי נשאר 3 ימים לחיות. אם מישהו רוצה לסיים את הסבל שלי, אני לא אפרסם את הכתובת תחת לסרטון, אבל אני אתן לכם F16, כל מי שיעשה לייק, תסיימו את הסבל שלי, פליז. וזהו, זה כל מה שיש לי להגיד. ותלכו עכשיו, אני די בטוח שאתם רוצים עכשיו לבוא ולקחת חבל ולהתאבד, אבל חכו. תעשו לי לייק, תעשו לי ביסלייק, תעשו לי מה שאתם רוצים. לא באמת אכפת לי, אבל טוב, נו, אם אהבתם את הסרטון, תכירו לעוד אנשים. אם לא אהבתם את הסרטון, אז למה שתסבלו לבד? ויאללה ביי.